בוא ניתן לצחוק הטבעי לצאת. שלום משפחת כהן, מה מביא אתכם אליי? אנחנו רוצים להתגרש, כן. מה קרה בגיל שלכם? כמה זמן אתם נשואים? 50 שנה. 50 שנה אנחנו נשואים. למה רוצים להתגרש? להגיד לך את האמת, יש לה שקפה רק פעם בשנה. בגלל זה את רוצה להתגרש? לא, לא, זה לא אני שרוצה להתגרש, זה הוא שרוצה להתגרש. אתה רוצה להתגרש? כן. מה הבעיה? אם יש לי פעם אחת שקפה בשנה, אני אבזבז עליה? תגידי לי, מה הבעיה? מי רוצה להתגרש פה? העניין הוא כך. יש לו שיקר רק פעם בשנה. אגיד לך את האמת, יש לו שיקר רק פעם בשנה. להתגרש. אני אגיד לך את האמת, יש לו שיקר רק פעם בשנה. תודה, או. פה! סיפה, יופי. סיפה, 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 סיפה. מה שקורה שאחרי 30 ומשהו שנים שאני לא מרגישה את זה. אז אפילו לא פעם בשנה. אבל... יש הפסד גדול, יש הפסד גדול. היא לא מוצאה. זאת המציאות. אני אלמנה, חבר'ה, אני אלמנה. אז עוד פעם, כאילו זיקפה. זיקפה. למה רוצים להתגרש? להגיד לך את האמת, יש לה זיקפה רק פעם בשנה.